צהריים טובים, אנחנו נמשיך לנתח בתים מהפואמה "התיאור הנמר" של שוטה רוסטבלי. אנחנו נמצאים בפרק ל"ח. המסע של הפתנדים ותריאל למערה והמפגש שלהם עם הסמט. פייט מספר 941. התרגום של הבית לעברית כפי שנעשה על ידי. הם סיימו את השיח שלהם, הם הבטיחו לשמור אמונים זה לזה, כמובן הכוונה לתריאל ופטנדיל. הם עלו על סוסיהם, רכבו לכיוון המישור, כל אחד מהם הרג חיה. הם חזרו, ליבם הדומע בכה שוב. המחשבה על הפרידה למחרת הוסיף הצער לצער הנוכחי. שוב פעם, הם סיימו את השיח שלהם, הם הבטיחו לשמור אמונים זה לזה, הם עלו על סוסיהם, רכבו לכיוון המישור, כל אחד מהם הרג חיה. הם חזרו, ליבם הדומע בכה שוב. המחשבה על הפרידה למחרת הוסיף הצער לצער הנוכחי. הבית מכיל הרבה פריטי מידע שמובאים בתמצות. כן, בשורה הראשונה כתוב שא' הם סיימו את השיח שלהם, ב' הם הבטיחו לשמור אמונים זה לזה. בשורה השנייה שתי פריטי מידע. כן, הם סיימו את השיח שלהם והם הבטיחו לשמור אמונים זה לזה. בשורה השנייה שתי פריטי מידע. הם עלו על סוסיהם. כאילו ב' הם רכבו לכיוון המישור, וג' כל אחד מהם הרג חיה. אני מתקן פה שטות שכתוב הם סיימו את השיח שלהם, הכוונה להפטנדיל תריאל. כן, הפטנדיל תריאל והסמט, שלושתם. אמנה לשלושתם, ולכן, בשבוע השנייה יש שלוש פריטי מידע שונים. הם, הכוונה להפטנדיל תריאל והסמט, עלו על סוסיהם, הם עברו לכיוון המישור. פריט מידע שני, פריט מידע שלישי, כל אחד מהם הרג חיה. שלוש פריטי מידע שונים. רשימה שלישית, א' הם חזרו, ב' ליבם הדומע בכה שוב, שתי פריטי מידע. בשורה 4 א' המחשבה על הפרידה למחרת הוסיפה צער לצער הנוכחי. יש פה שמונה פריטי מידע שונים שמובאים בתמצות.
כל הפרטי המידע שונים שמובנים בתמצות, לכן ברור ש... קצב העלילה הוא מהיר. אני אחזור כל הפרטי המידע שמובנים בתמצות. בשורה הראשונה, א' הם סיימו את השיח שלהם, ב' הם הבטיחו לשמור אמונים זה לזה. בשורה השנייה, שלוש פרטי מידע, א', הם עלו על סוסיהם, ב', הם רכבו לכיוון המישור, ג', כל אחד מהם היה חיה. בשורה השלישית, שני פרטי מידע, הם חזרו, ב', א', הם חזרו, ב', ליבם הדומע בכה שוב. ובשורה הרביעית, המחשבה על הפרידה למחרת, הוסיף הצער לצער הנוכחי. סך הכל שמונה פרטי מידע שונים שמובאים בתמצות. תוכנית קצב העלילה הוא מהיר, הוא אמור לחוז על שלוש עבורות, והמבנה אמור להיות 5-3-5-3. התרגום של הבית לאנגלית: They ended their discourse, they gave that promise to each other, they mounted, rode out, each killed game in the plain, they returned, their tearful hearts wept again. The thought of the parting on the morrow added grief to grief. שוב פעם אני חוזר על התרגום של הבית לאנגלית: They ended their discourse, they gave that promise to each other, they mounted, rode out, each killed game in the plain, they returned, their tearful hearts wept again. The thought of the parting on the morrow added grief to grief. כן, בית בכלל הרבה פריטי מידע שמובעים בתמצות, 8 פריטי מידע ליתר דיוק. קצב עלילה מהיר, הוא אמור לחוז על 3 עבורות, ומבנה אמור להיות 4-4-4-4. נעבור לשפת המקור, השפה הגאורגית. Sau bari galgastrites da pires esepiri. Shufam, sau bari galgastrites da pires esepiri. Tschensa shesrdes mo Tschensa shesrdes moi aves twito Mokles Vels Nadiri Tschensa
שמויקצס האטירס שמויקצס האטירס גולי פולצה הנטירי חבל גחריסה קונה במן סחבה ממטה צ'ירסה צ'ירי נקרא את הבית שוב פעם כדי לתרגל את הקריאה בשפה הגאורגית סאו ברי תאבדס צרידס דה פירס אסה פירי צחנסה שסחדס מוי ארס טוויטו מוקלס ולס נדירי שמו איקצס אנטירס גולי קולצה אנטירי חבל גריסה גונה במן סחבה ממטה צ'ירסה צ'ירי נבדוק על כמה עבורות הוא חורז בכל שורה ושורה סאו ברי גרדס צמידס דה פירס אסה פירי יש פה אה, אי ואי אסה פירי סחנסה שסחדס מוי אבס טוויטו מוקלס ולס נדירי פה זה כבר אי ואי לפי כן זה היה אי ואי ופה אי ואי ולכן זה רק שתי עברות אי ואי יש לנו פה אירי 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 ואירי חרזה שתי עברות, התנועות זה אי ואי עברות אירי חזרה על שלוש עודות של המילה האחרונה בסוף השורה כן, מתאים באמת לקצב המהיר הקצב המהיר ולכן הוא חורז על שני עברות אירי, אירי, אירי ואירי התנועות אי ואי נבדוק את המבנה של העברות בכל שורה ושורה סאו ברי גרדס צווידס דה פירס אסה פירי סאו ברי ארבע עברות הביאה הראשונה גרדס צווידס ארבע עברות הביאה השנייה התנחת בין העברה השמינית התשיעית הפסיק דה פירס ארבע עברות הביאה השלישית סליחה דה פירס ארבע עברות רביעה שלישית אסה שני עברות פירי עוד שני עברות סך הכל ארבע עברות רביעה רביעית וחולה מושלם ארבע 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 וארבע סחנסה שסרדס מוי ארס טוויטו מוקלס ולס נדירי סחנסה שני עברות שסרדס עוד שני עברות סך הכל ארבע עברות מו אי ארס ארבע עברות רביעה שנייה התנחת בלעברה השפיזת צ'יט הפסיק טווי טור שני עברות מוק לס עוד שני עברות שעה כל ארבע עברות רביעה שלישית ולס עברה אחת נדירי עוד שלוש עברות שעה כל ארבע עברות רביעה רביעית ואחרונה מושלם שוב פעם ארבע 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 וארבע
שמו יקצה, סעתירס גולי קולצה ענתירי. שמו יקצס, ארבע ועות רביעה ראשונה, אה-אה-תירס, ארבע ועות רביעה שנייה, גולי, שני עברות, כולה הצעה עוד שני עברות, שאנחנו לארבע ועות רביעה שלישית, אה-נה-תירי, ארבע ועות רביעה רביעית ואחרונה, שוב פעם מושלם ארבע, ארבע, ארבע וארבע, חבל גריסה גונה במען, סחווה ממטה עד שירסה צ'ירי חבל זה אחד גרק ריסה עוד שלוש עגולה ארבע ועות רביעה ראשונה ונבאמן ארבע ועות רביעה שנייה סחווה זה אחד ממטה עוד שלוש עגולה ארבע ועות רביעה שלישית קירסה, שני עברות, צ'ירי, עוד שני עברות, שעגול ארבע עברות רביעה רביעית ואחרונה, מושלם ארבע, ארבע, ארבע וארבע כן אז כאמור, המבנה של העברות בכל שורה ושורה זה כמו שראינו עכשיו, זה ארבע, ארבע, ארבע וארבע חייזה, שני עברות אירי, אירי, אירי ואירי, התמות זה אי ואי כן וקצב הוא מהיר זה המראה לשערי, שערי גבוה ואכן הבית מכיל הרבה פריטי מידע שמובאים בתמצות ובתור שכזה אכן הוא באמת חוזר שני עברות והמבנה אכן 4, 4, 4 ו-4 סיימנו עם הבית הזה, נעבור לבית הבא בית מספר 942 פרק ל"ח הסיפור של תרגל ופתדין שהלכו למערה ופגשו את הסמט כעת המשורר פונה אל הקוראים של הפואמה תרגום של הבית לעברית הקוראים של בתים מחורזים אלו העיניים שלכם גם מזילות דמעות מה אבוי הלב יעשה בלי לב עם הלב חלק מהלב כן הסבר של השורה השנייה שני הלבבות של תרגל ואפטנדיל הם בפועל לב אחד ויחיד בגלל האחוות האחים ביניהם ולכן הפירוד ביניהם משמעו לקחת את הלב ולחתוך אותו לשני חלקים או לשני חלקים שווים, אותו דבר שלוש, היעדרות ופירוט בחבר הם הורגים את האדם ארבע, מי אכן לא יודע, לא מבין כמה קשה הוא אותו יום, כן? אותו יום של הפרידה אני אחזור שוב פעם על התרגום של הבית העברית כפי שנעשה על ידי הקוראים של בתים מחורזים אלו העיניים שלכם גם מזילות דמעות מה אבוי הלב יעשה בלי לב עם הלב חלק מהלב הסבר שני הלבבות של תרגל ואפטנדיל הם בפועל לב אחד ויחיד בגלל אחוות האחים ביניהם ולכן הפירוט ביניהם משמעו לקחת את הלב ולחתוך אותו לשני חלקים שווים שלוש היעדרות ופירוט מחבר הם הורגים את האדם אבא מי אכן לא יודע לא מבין כמה קשה הוא אותו יום אם נסכם את הבית בשורה אחת לדעתי שורה שלישית תסכם את כל הבית
היעדרות ופירוד מחבר, כן, הורגים את האדם. לדעתי השורה הזאת מסכמת את כל הבית, כיוון שאפשר לסכם הכל בשורה אחת ומקדיש לזה בית שלם. אז קצב העלילה הוא איטי, הוא אמור לחוז על שלוש עברות, והמבנה אמור להיות 5-3, 5-3. כאמור, סיכום הבית בשורה אחת, היעדרות ופירוד מחבר הורגים את האדם. תרגום של הבית לאנגלית. Readers of these verses, your eyes are also shedding tears. What alas shall art do without art, if art part from art? Absence and parting from a friend are the slayers of a man. Who indeed knows not, understands not, how hard is that day? Shukram, who indeed knows not, understands not, how hard is that day? Shukram, readers of these verses, your eyes also are shedding tears. What alas shall art do without art, if art part from art? Absence and parting from a friend are the slayers of a man. Who indeed knows not, understands not, how hard is that day? כאמור, ניתן לסכם את כל הבית בשורה אחת, היעדרות ופירוד מחבר הורגים את האדם, לכן קצב העלילה הוא איטי, הוא אמור לחוז על שלוש שבועות, והמבנה אמור להיות 5-3, 5-3. נעבור לשפת המקור, השפה הגאורגית, בית מספר 942. לצא כתכוון לו תכוונן נמצא תבלני צרמליסה וגרליה. לצא כתכוון לו תכוונן נמצא תבלני צרמליסה וגרליה. Kulman, Glach, Raknas, Kugulot, Tuguli, Gulsa, Gulia, Kulman, Glach, Raknas, Ugulot, Tuguli, Gulsa, Elia, Mosher, Vebada, Mokrisa, Gagra, Katsisam, Lelia, Vinca, Ritzis, Ar Esmis, Esedre Radgvar, Tznelia. Shupam, Lekstam, Kitchvelo, Tkvenimca, Tvalnitzremlisa, Gvelia. Kulman, Glach, Raknas Ugulot, Tuguli Gulsa Elia, Mosher Vebada, Mokurisa Gabra, Atsisam Kulelia, Vinca Ar Itzis, Ar Esmis, Esedre, Ragwardznelia, נבדוק כמה עברות הוא חורז בכל שורה ושורה.
לקס קם פריטפלו פן נמצא טפלניץ למליסה מרוליה יש פה אל, סליחה, אליה שלוש עברות אליה, התנועות אי ואה פולבן, גלח, לקנס, וגולות תוגולי, גולסה, אליה עוד פעם אליה חזרה עליה באותיות של המילה האחרונה בסוף השורה מושור ובדה, מוריסה, גחרה, קציסה, מקולליה עוד פעם אליה וינצה, אביציס, אבסמיס אסד ורגוואר, ג'נליה אליה, אליה, אליה ואליה חריזה על שלוש עברות התנועות זה אי, אי ואה חזרה על העברתיות של המילה האחרונה בסוף השורה נבדוק את המבנה של העברות בכל שורה ושורה לקסם פיתחוולנו כן נמצא טוולניץ ומליסה מורליה לקסה שתי עברות פיתחוולנו עוד שלוש הכל חמש עברות כן נמצא עוד שלוש הכל יש לנו עוד עכשיו חמש שלוש טוולני, שתי עברות צוון, ליסה, עוד שלוש הכל חמש עברות מורה, ליה, מושלם חמש, שלוש, חמש, שלוש פולבן, גלח, רקנס, גולות תוגולי, גולסה, אליה גולמן, שתי עברות, גלח, עוד אחד, זה הכל שלוש, רע, עוד אחד, ארבע, כנס, עוד אחד, חמש. וגולות, זה שלוש, יש לנו עוד עכשיו חמש, שלוש, נתנת לנו לבוא השמית לצ'יט, הפסיק. תוגולי, גולסה, תו זה אחד, גולי, עוד שניים סך הכל שלוש, גולסה עוד שניים ועוד השלוש הקודמים זה חמש אליה שלוש, מושלם שוב פעם חמש שלוש חמש שלוש מושור ובדה מוריסה דחרה קציסה אנקולליה מושור ובא ארבע עברות בא עוד אחד סך הכל חמש מוריסה זה שלוש, יש לנו עכשיו חמש שלוש גר רע שתיים קציסה עוד שלוש שלוש ועוד השניים הקודמים זה הכל חמש לניה מושלם שוב פעם חמש שלוש חמש שלוש וינצה איציס ארסמיס אסד רע רגוורד נליה וינצה שתי עברות עם עוד אחד סך הכל שלוש אי ציס שתי עברות ועוד השלוש הקודם סך הכל חמש אר זה אחד אס מיס עוד שניים סך הכל שלוש עברות יש לנו עכשיו חמש שלוש נתחת בנה מרשמית את שיט הפסיק אסה, שניים, דרה, עוד אחד, שלוש, רג, רג, שניים, ועוד השלוש הקודמים, בסך הכל חמש, זנה אליה, זה שלוש, עוד הפעם מושלם, חמש, שלוש, חמש, שלוש, אם כן, המבנה של העברות בכל שורה ושורה זה חמש, שלוש, חמש, שלוש, חריזה על שלוש עברות, אליה, אליה, אליה ואליה, פנות אי ואה, חזרה לארבע אותיות של המילה האחרונה בסוף השורה קצב העלילה פה הוא איטי כן כאמור ניתן היה לסכן את כל הבית בשורה אחת היעדרות ופירוט בחבר הורגים את האדם זאת אומרת שהוא ירדיש שזה בית שלם הקצב הוא איטי
ואכן חרז על שלוש עברות, והמבנה הוא אכן 5-3-5-3. זה הדבלי שערי, השערי הנמוך. סיימנו עם הבית הזה, נעבור לבית הבא, 943. תרגום של הבית לעברית כפי שנעשה על ידי. השחר עלה, הם עלו על סוסיהם ואמרו ברכת שלום לנערה. לנערה הכוונה כמובן לאסמת המשרתת של תריאל. מעיני תריאל, אסמת ואבטנדיל זלגו דמעות. הלחיים של כל השלושה היו אדומים כמו דגלי ארגמן. ארבע, העריות האלה נעשו פראי אדם. בסוגריים, בגלל הצער הרב שהם עברו, הם הופכו לחיות. לדעתי אפשר לסכם את כל הבית בשורה אחת. העריות האלה שנעשו פראי אדם נפרדו מאסמת. שוב פעם, סיכום הבית בשורה אחת. העריות האלה שנעשו פראי אדם נפרדו מאסמת. אני אחזור על התרגום של הבית לעברית כפי שנעשה על ידי. השחר עלה, הם עלו על סוסיהם ואמרו ברכת שלום לנערה, בסוגריים לאסמת. מעיני תריאל, אסמת ואבטנדיל זלגו דמעות. הלחיים של כל השלושה היו אדומים כמו דגלי ארגמן. ארבע, העריות האלה נעשו פראי אדם, בסוגריים בגלל הצער הרב שהם עברו, הם הפכו לחיות. סיכום הבית בשורה אחת כאמור, העריות האלו שנעשו פראי אדם נפרדו מאסמת. כן, כיוון שהוא הקדיש לזה בית שלם, אז קצב העלה הוא איתי. הוא אמור לחוז על שלוש עברות והמבנה המעוביות 5-3-5-3. תרגום הבית לאנגלית. Morning dawned, they mounted and said farewell to the maiden. From the eyes of Tariel, אסמת את אבדדיל, tears flowed. The cheeks of all three hung out flecks of crimson. Those lions ever made wild in brackets by grief went out to the beasts. Again, I will repeat on the stanza number 943. Morning dawned, they mounted and said farewell to the maiden. From the eyes of Tariel, Asmat and Aftandil, tears flowed. The cheeks of all three hung out flecks of crimson. Those lions ever made wild in brackets by grief went out to the beasts. כאמור, ניתן לסכם את כל הבית בשורה אחת. העריות האלו שנעשו פראי אדם נפרדו מאסמת. נעבור לשפת המקור, השפה הגיאורגית. Dila gatenda shesves da mas kalsa kai salamens. Dila gatenda shesves da mas kalsa kai salamens. Shufam dila gatenda shesves da mas kalsa kai salamnes. Ariel asmat avtandil tvaltagan tremli Dalamnes. Samtave Ratzvta Alamni Ara
הרבת, סליחה, שמת ורצת על אמני. הרבתי, הרבנס, פרד על אמנס, על אמנס. שוב פעם, שמת ורצת על אמני. הרבנס, פרד על אמנס. מת לומת מצרי חץ קנימת תבני חצת ועל אמנס. שוב פעם, מת לומת מצרי חץ קנימת תבני חצת ועל אמנס. Dila gatenda šeskdes da mas kal Dila gatenda šeskdes da mas kalsa da hasalamnes Daviel asmat avtandil tvaltagan cvemli dalamnes Samtave racvta alamni arvavnis pevad alamnes Matlomta mitzriv mchetsun knilta תבני מחצתה ועל אמנס. נבדוק את המספר הבאות שעליהם הוא חורז בכל שורה ושורה. דילה גטנדה שסחדס דמאס קלסה כעשה למנס. יש פה על המנס, כמו העברות זה א למנס, שלוש עברות, התנועות א, א ואה, חזרה על שבע אותיות של המילה האחרונה בסוף השורה. אריאל אסמת אבטנדיל תפלטרן צרמלי דלמנס. עוד הפעם, על אמנס. שמת ורצת על אמני, על רבניס, פרד על אמנס. עוד הפעם, על אמנס. מתלומת מצרי מחץ מקנילת, תבני מחצת ועל אמנס, על אמנס, על אמנס, על אמנס ועל אמנס, חריזה על שלוש עברות, התנועות א, א ו... התנועות א, א ואה, חזרה על שבע אותיות של המילה האחרונה בסוף השורה. כן, אכן מתאים לקצב איתי. נבדוק את המבנה של העברות בכל שורה ושורה. דילה גטנדה שסקדס דמאס קלסה דעשה למנס. דילה, שני עברות, גטנדה, עוד שלוש, כן, גטנדה זה שלוש, ועוד השניים הקודמים סך הכל חמש. שס, דס, שניים, דה, עוד אחד, שלוש, יש לנו עוד עכשיו חמש, שלוש. מס, אחד, קל, סע, עוד שתיים, סך הכל שלוש, דה, אס, דה, אס, עוד שניים, ועוד השלוש הקודמים סך הכל חמש. על אמנס, שלוש, סך הכל חמש, שלוש, חמש, שלוש. אריאל אסמת אבטנדיל תפלטנגן צרמלי דלמנס. אריאל זה שלוש עברות, אסמת עוד שניים סך הכל חמש, אבטנדיל זה שלוש, יש לנו עכשיו חמש שלוש, תפלטנגן זה שלוש, צרמלי עוד שניים סך הכל חמש, בא לאמנס זה שלוש, אז זה מושלם חמש שלוש חמש שלוש. שמת ורצת על אמני על רבניס פרד על אמנס.
שם, תא, וזה שלוש, רץ, תא, עוד שניים, שניים ועוד השלוש, אנחנו נראים חמש, להמני, זה שלוש, אז יש לנו עכשיו חמש, שלוש, על רב ניס זה שלוש פרד עוד שניים ועוד השלוש הקודמים זה הכל חמש על המנס זה שלוש אז אם כן יש לנו מושלם חמש שלוש חמש שלוש מטלונטה מצרים חץ מפנינטה תבנים חץ תבו על המנס מט זה אחד לא הבטא עוד שניים זה הכל שלוש מצרים זה שניים, ועוד השלוש הקודמים חמש חץ מקנילתא, חץ זה אחד, מקנילתא עוד שניים עשרה כל שלוש אז יש לנו עכשיו חמש שלוש אתנחת בלעברה השמית התשיעית הפסיק תו ני חץ תו תו ני, זה שניים חץ תו זה שלוש, ועוד השניים הקודמים חמש להמנס זה שלוש, שוב פעם בשלם חמש שלוש חמש שלוש אם כן המבנה של העברות בכל שורה ושורה זה חמש שלוש חמש שלוש חריזה על שלוש עברות, להמנס, להמנס, להמנס ולהמנס התנועות זה א ואה חזרה על שבע התנועות של המילה האחרונה בסוף השורה ואכן הקצב הוא איתי, קצב העלילה הוא איתי זה הדבלי שייני ואכן כפי שמתאים לקצב האיתי הוא חורז על שלוש עברות והמבנה הוא אכן חמש שלוש חמש שלוש נעשה כעת סיכום כללי על כל מה שעשינו עד עכשיו עד עכשיו מספר הבתים ש... עברנו עליהם בצורה מתועדת זה 291 בתים מתוכם רק 15 בתים יוצאים מן הכלל מה שנותן לנו תוצאה של 5.15% יוצאים מן הכלל תוצאה יוצאת מן הכלל ורק לאחרונה עברנו על 109 בתים מתוכם 58 בתים בקצב איטי 5.3.5.3 46 בתים בקצב מהיר, 4-4-4-4 ו-5 יוצאים מן הכלל כן, נכון לעכשיו הקצב האיטי מוביל ב-12 בתים על פני הקצב המהיר כן, זה באמת כפי שנכתוב בוויקיפדיה הגיאורגית כן, וכאמור יש לנו תוצאה יוצאת מן הכלל שרק 5.15% יוצאים מן הכלל אנחנו נצא להפסקה ונחזור מיד, תודה רבה ושלום.